מכובדה הרבים שאתם ציין מכובדנו נשיא המדינה, מכובדי הנשיא, המשפחות השכולות, משפחת אייזנקוט, גדי, קו הסיום של המסלול הצבאי הארוך שלך, הקו הזה כבר נמצא במרחק נגיעה. בעוד יומיים תחצה אותו, אחרי למעלה מ-40 שנים של שירות מסור בצה"ל. אני בדקתי את זה. למיטב ידיעתי, מדובר בשיא שירות של רמטכ"ל מכהן. אתה הצטרפת למטה הכללי עוד ב-1999, כלומר במאה הקודמת. אתה צמחת מן השטח, מן השורשים, כמו עץ, כמו העץ של גולני. מכובדי הנשיא, אני מהאדומים, אבל יחד עם כולם, אנחנו מצדיעים, גדי, לזכויותיך הרבות כלוחם וכמפקד. לפני 4 שנים, כשענדתי על כתפיך דרגות של רב-אלוף, אמרתי לך, גדי, לא יהיה לך יום אחד של חסד. תאמין לי, את זה אני אומר מניסיון אישי. ואמרתי לך, המזרח התיכון מתפרק, מדינות קורסות, ולתוך החלל הזה שועטת איראן שמנסה ללפות אותנו בזרועותיה הרצחניות. הוספתי את המסקנה המתבקשת שאני יודע שאתה מזדהה איתה. במזרח התיכון אין רחמים לחלשים, רק החזקים שורדים. במעמד זה, עם סיום כהונתך כרמטכ"ל, אני מבקש להדגיש: טיפוח מתמיד של עוצמתנו הוא תנאי הכרחי לקיומנו, הוא תנאי הכרחי גם להשגת שלום עם שכנינו. ישראל חייבת להיות חזקה דיה כדי להכריע, להרתיע או להדוף אויבים המאיימים עליה. אם נהיה נכונים להגן על מדינתנו בכל מאודנו, ייתכן שלא נידרש למערכה כוללת. ואם נידרש לכך, צה"ל יעמוד באתגר, אזרחי ישראל יעמדו באתגר, ויחד, יחד נבטיח את נצח ישראל. גדי, היינו יחד אין ספור שעות בדיוני קבינט, אין ספור כוסות קפה. אני יודע בדיוק איך אתה אוהב את הקפה שלך, בשעות השונות של היום. היינו יחד בסקירות מודיעיניות ומבצעיות, בחמ"לים, בסיורים בשטח, כדי להבטיח שיהיה לנו מענה מול כל איום, נגד כל אויב ובכל זירה. ב4 השנים האחרונות התווינו מדיניות סדורה להגן על המדינה, להעצים את צה"ל ולהכין אותו לניצחון במלחמה. האיום הגדול ביותר על ביטחוננו בא ממשטר האייתולות באיראן, שחרט על דגלו את השמדתנו. לצורך זה הוא חותר לפתח נשק גרעיני, נשק מדויק ונשק סייבר. לצורך זה הוא בנה נגדנו מעוז קדמי בלבנון, ועכשיו הוא מנסה גם לבנות מעוז נוסף בסוריה, והפעם לצבא איראן. על כן, ב4 השנים האחרונות פעלנו לסכל את האיומים הללו ב4 משימות מרכזיות. המשימה הראשונה, לבלום את הסכם הגרעין שסלל את דרכה של איראן לארסנל גרעיני ולחדש את הסנקציות על איראן. היעד הזה הושג. הצגנו בפני הנשיא טראמפ מידע מודיעיני חשוב שסיפק אמן, וכן את ארכיון הגרעין הסודי שהביא המוסד מטהרן. הנשיא טראמפ החליט לצאת מן ההסכם ולחדש את הסנקציות על איראן.
הצעד הזה משפיע באופן מרחיק לכת על יכולתה של איראן לממן את תוקפנותה. המשימה השנייה, לבלום את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה. ועל משקל אמירתו המפורסמת של המנהיג הציוני הדגול ישראל זנגוויל, קטה דברים רעים באיבם, עצור אותם כשהם קטנים. גם היעד הזה הושג. צה"ל בהובלתך, גדי, תקף מאות פעמים, אפשר להגיד גם יותר, מאות רבות של פעמים, מטרות של איראן וחיזבאללה בסוריה. המחויבות שלנו לבלום את איראן בסוריה איתנה ומובנת לכולם, כולל לנשיא רוסיה, שאיתו אני מקיים מגע שוטף, ולרמטכ"ל צבא רוסיה, שאיתו אתה מקיים, גדי, מגע שוטף. המשימה השלישית, למנוע מחיזבאללה לשים ידו על נשק מדויק. גם היעד הזה הושג במאמץ משותף של הדרג המדיני, צה"ל והמוסד. חיזבאללה תכנן שהיום יהיו בידיו אלפי טילים מדויקים. בפועל יש בידיו כמה עשרות. המשימה הרביעית, לשלול מחיזבאללה והחמאס את נשק המנהרות. בדרום מנהרות רבות הושמדו ואנו ממשיכים לבנות את המכשול התת-קרקעי. ובצפון השלמנו ביממה האחרונה את חשיפת המנהרה השישית שחוצה לשטחנו, ובקרוב מאוד גם היא תושמד. בכך נשלים את מבצע מגן צפוני, המבצע החשוב שאתה הובלת, גדי. אני בא עכשיו משם, מהצפון, שוחחתי עם החיילים, לחצתי את ידם בחום, בשם העם כולו, ואני חייב להגיד לכם ולך, הם מבינים שזה הישג כביר. כשביקשתי ממך להאריך את כהונתך בשבועיים, הערכתי, אם כי לא הייתי יכול להיות בטוח בכך, שבטווח הזמן הזה נשלים את המבצע. אני חושב שהיום כולם יכולים להבין מה היה קורה אם היינו פותחים במבצע בעזה ומשאירים את נשק המנהרות בידי החיזבאללה. היינו יכולים לפגוש אלפי לוחמים של חיזבאללה בגליל. איש גם לא יודע כיצד החיזבאללה היה מגיב על שלילת נשק המנהרות האסטרטגי. אבל השלמנו את המלאכה. לא נתנו לו לחטוף חיילים או אזרחים. עשינו את המלאכה, ואני גאה בזה. ויש גם משימה חמישית, משימה לטווח ארוך. תרש גדעון שאפשר לצה"ל לתכנן מה הוא צריך כמו שצריך. גם היעד הזה הושג. אזרחי ישראל, עם כל מה שאמרתי, יודעים שברי פרומיל ממה שנעשה בארבע השנים האחרונות. יודעים מעט מאוד ממאות המבצעים הנועזים והפעלת כוח מושכלת קרוב לגבולותינו ורחוק מגבולותינו. גדי, תחת פיקודך נעשתה עבודה גדולה בצה"ל, ועבודה גדולה עוד לפנינו. אביב, אני רוצה להבטיח לך, גם לך לא יהיה יום אחד של חסד, אבל אנחנו סומכים עליך. לך, גדי, אומר, ועוד פחות מ-48 שעות תעביר את שרביט הפיקוד לאביב. לא נדבר יותר באמצע הלילה בקו האדום. תוכל להתעורר בבקרים בקיצה טבעית. תוכל להתפנות למשחקי סקווש ולנצח בהם. והכי חשוב, תוכל להיות יחד עם חנה, עם הילדים, עם הנכדה, עם אמא אסתר, שהם מקור הכוח האמיתי שלך. זה מגיע להם, גדי, וזה גם מגיע לך. בשם כל אזרחי ישראל, אני מודה לך מקרב לב, שא ברכות לרוב ואיחולי הצלחה לעתיד. תודה לך, גדי איזנקוט, רמטכ"ל צבא צה"ל.